Culture Buzz. Hello, my name is Efrat Mishori. I was born in Tiberias, Israel. I live in Tel Aviv. I will read from the book The Physical Mouth, poem, The Sea. Hayam. Hayam הסתיר את עצמו במים. הים נחבא אל גליו. הים התחפש לצבע שקוף, ושמיים סגרו מעליו. הים טבע בים. הים התהפך ורקע בגליו. הים בא מעצמו אל עצמו, והקצף כיסה את פניו. שנים הוא זז נסער, בלי עתיד ובלי עבר, מקדם אלינו את פרצופו ההפכפך, שמצולותיו יבשו והיו למים. תובל בדממה הכחולה של ריחו הנפקח, הים אינו מסוגל לקרוא את עצמו, רק לחולל את עצמו, להוליד גלים מאוד גלים, ולחולל שקט מאי שקט.